טיינס דף י' ב', אנחנו מתחילים השורה האחרונה בעמוד הקודם. אומר רב חיסדא, הודה אמרת מתענין לשעות, בתנאי והוא שלא טעם כלום עד הערב. אז הגמרא עכשיו מבינה שרב חיסדא מתכוון לומר ככה, כשאדם קיבל על עצמו לצום מחר עד חצי היום, זה לא נחשב תענית רק אם הוא ישלים ולא אכל עד הערב, עד סוף היום למחרת. אז אומר לי אביי, תענית מעל יתאי, זה תענית שלמה, זה לא תענית של שעות, זה תענית גמורה. עונה גמרא, מה התכוון רב חיסדא? לא צריכה דעים לחמלוכה. זאת אומרת, אם אדם קיבל על עצמו לצום מחר עד חצי היום, ובסופו של דבר הוא צם כל היום, זה תענית גמורה, זה לא נחשב תענית שעות. החצי היום מצטרף לו. רב חיסדא התכוון, כשאדם קם בבוקר ולא אכל, ופתאום הוא שם לב שהגיע חצי היום, אז הוא אומר בוא נגמור כבר את הצום. אם הוא ישלים עד הערב, זה יחשב לו כצום של שעות. אבל אם לא, זה לא נחשב בכלל תענית. ואמר רב חיסדא, כל תענית שלא שקע עליו חמה, לאו שמי תענית. מה החידוש? אז הראש מסביר שרב חיסדא כאן מחדש, שסתם תענית שאדם מקבל על עצמו זה תענית שלמה, לא תענית לשעות. מי תווי, אנשי משמע מתענים ולא משלים. הגמרא להלן אומרת ככה, כשהציבור מתענים, אז יש הלכות מיוחדות לכהנים שעובדים בבית המקדש. בבית המקדש העבודה הייתה מתחלקת ל-24 משמרות, כל שבוע משמר אחר. אותו משמר עצמו היה מתחלק לראשי בית אב. כל יום היה עובד, היו עובדים משפחה, בית אב אחת, משפחה אחת. ושאר אנשי משמר, הם נכונים לתת גיבוי. אם יהיה עומס ואנשי בית אב לא ישתלטו על כל העבודה, אז החברים שלהם, אותו משמר של השבוע, ייתנו להם גיבוי. לכן הם ככה צריכים, הם לא עובדים מפועל, אבל הם צריכים להיות מוכנים לעבודה. אנשי משמר מתענים ולא משלימים, כיוון שיכול להיות שיצטרכו אותם, הם לא משלימים את הצום, אלא במנחה אוכלים כבר. ובכל אופן אתה רואה שזה נחשב להם תענית. עונה גמרא, אתם לציור הנפשי באלמאו. הם לא מתכוונים לצום תענית, אלא רק להשתתף בצער שכל הציבור עכשיו מצטער וצם. תושמה דאמר רבי אליעזר ברב צודק, אני מבני בניו של שנאב בן בנימין, ופעם אחת חל תשעה באב להיות בשבת, ודחינו לאחר השבת והתעננו בו ולא ישלמנו, מפני שיום טוב שלנו הוא. ההלכה היא כזאת, יש לנו כלל, אנחנו יודעים שבהתחלה בנו את בית שני, הם היו עניים מאוד, לא היה שם את כל צורכי הבית, ובאו משפחות שקמו והתנדבו להביא עצים למערכה, ומאז נקבע להם לדורות. משפחת שנאב בן בנימין הביאו עצים בי' באב, ומאז כל שנה בי' באב הם מביאים את העצים, והם עושים באותו היום יום טוב. ככה היו שם כמה משפחות כאלה. את היום טוב הזה הם המשיכו לחגוג אפילו אחרי חורבן בית שני. אז מספר רב צודק, רב לוזר ברב צודק, פעם אחת תשעה באב חל בשבת, אז דחו אותו ליום ראשון לי' באב, וכיוון שלנו זה יום טוב, אז התעננו ולא השלמנו. בכל אופן רואים שזה נחשב תענית. דוחה הגמרא ואומרת לו, התמנם זה לא נחשב תענית, אלא לציור הנפשי בעל מהו. תושמה דאמר רבי יוחנן, אהה בתענית עד שיבוא לביתי. רואים שזה נחשב תענית. עונה הגמרא, אתם, הוא בכלל לא התכוון לנדור, יכול היה לאכול מיד. אז למה הוא אמר ככה, לשימות נפשי מבין נשיא ודקעבד? הוא עשה את זה רק שלא יצטרך, שלא ייאלץ ללכת לאכול אצל הנשיא שהזמין אותו. אומר שמואל, כל תענית שלא קיבל עליו מבעוד יום, לאו שמי תענית. והיא יתיב, אם בכל אופן הוא ישב בצום, מהי? אמרה בברשי לדמי למפוחה דמליה זיקה. אין לזה משמעות של צום. ואומרים הראשונים, משמעות של צום גמור אין לזה.
אבל משמעות של צום לשעות לכאורה יש, כמו שרב חסדי אמר למעלה. אימס מקבילה, מתי אדם מקבל על עצמו את הצום? רב אמר במנחה, אחר הצהריים, אפילו בשוק. ושמואל אמר בתפילת המנחה, דווקא בתפילה. אמר רב יוסף כבוסי לשמואל מסתברי, דכתי במגילת תענית. מגילת תענית זה ספר שכתבו בו כל מיני ימים טובים שחכמים קבעו בגלל שקרו בהם כל מיני ניסים, ובימים טובים האלה אסור לצום. אז כתוב ככה, כל איניש דייתי אלוהים מקדמת דנה, למשל אדם קיבל על עצמו לצום כל השנה ביום חמישי, ובדיוק נפל יום חמישי ביום טוב של מגילה סטיינס, יייסר. יש הבדל אם אתה קורא יוד יוד שם אחרי שייסר או יעשר. אם זה יייסר, הגמרא מבינה מה זה יייסר, מה אליו יייסר עצמו בצלו, שהברייתא באה לומר, אם לפני הצום בתפילה הוא יקבל על עצמו שוב פעם את הצום, אז הוא חייב לצום אפילו שזה יום טוב, כיוון שהוא קיבל את זה על עצמו מראש וגם הוסיף קבלה בתפילה. אבל אם לא, יעשה יום טוב ולא יצום. אז לכאורה, מזה שצריכים פה קבלה מיוחדת, זה דווקא בתפילה, כמו שמואל. עונה הגמרא לא, יעשר עצמו. זאת אומרת, הוא לא צריך שום קבלה. זה שהוא קיבל על עצמו בתחילת השנה לצום כל השנה ביום חמישי, זה מספיק. והוא יצום ולא יעשה יום טוב. בדין הזה, פליגי באור הבחיה ורב שמעון בן רבי. אחד אמר יעשר ואחד אמר יעשר. מאן דאמר יעשר, יעשר כדאמרינן, כמו שהסברנו. למאן דאמר יעשר, מה הדוגמה, מהי? דתניא. דתניא במגילה סטיינס. כל איניש דייתי אלוהי מקדמת דנאה, יעשר. כל אדם שיש לו קבלות שהוא קיבל על עצמו לפני שגזרנו את היום טוב, יישאר בצום שלו. כיצד? יחיד שקיבל עליו שני וחמישי של כל השעון כולו, ויראו בהם ימים טובים הכתובים במגילת תענית. אם נדרו קודם לגזרתנו, יבטיל נדרו את גזרתנו. ואם גזרתנו קודמת לנדרו, תבטל גזרתנו את נדרו. תנו רבנו, עד מתי אוכל ושותה? בצום כזה שהוא צריך לצום רק ביום. עד מתי מותר לו לאכול בלילה? עד שיעלה עמוד השחר, דברי רבי. רב לא זו ורב שימן אומר, עד קרות הגבר, שזה יותר מוקדם. אומר הבעיה, לא שענו אלא שלא גמר סעודתו. אבל גמר סעודתו, הוא גמר כבר את סעודת הערב? סטופ, אינו אוכל. אי סבי רובה. כתוב בברייתא, גמר ועמד, הרי זה אוכל. אפילו שהוא גמר את הסעודה. ותרץ הבעיה, הטעם כשלא סילק. אז היו רגילים שגומרים את הסעודה, מסלקים את השולחן. כל עוד שהוא לא סילק את השולחן, עדיין דעתו לאכול, ולא מתחייב בצום. אז לפי השיטה פה זה חומרה. אם הוא גמר לאכול וסילק את השולחן, כבר אסור לו לאכול. יקדם אומר רובה, לא שענו אלא כשלא ישן. רק אז מותר לו לאכול, אבל ישן אינו אוכל. אז היקדם אמרה הזאת יותר מקלה, שהיא אומרת, אפילו שסילק את השולחן, אם עוד לא הלך לישון, מותר לו לאכול. איס והבעיה ישן, ישן ועמד, הרי זה אוכל. עונה גמרא, אתם הוא לא ישן, אלא הוא רק במתנמנם. מה הגדרה של מתנמנם? איך ידום במתנמנם? אמר רבשי, נים ולא נים, תיר ולא תיר, יושן ולא יושן, ער ולא ער. מה הגדרה? דקר אולי ואולי. קוראים לו בשמו, הוא עונה. ולא ידע דור אסורי. שואלים אותו דבר שצריכים להרר בו, הוא לא יודע לענות. וכמעט כרלי, אם אומרים לו כך וכך, מתקר. זה הגדרה של נים ולא נים, הוא עוד לא נחשב ישן. או מערב כאן, או מערב. כיוון שיש לנו פה, במשנה עד עכשיו קראנו, שיש צום של הציבור שהוא חלש. מתחילים אותו מהבוקר, ולא אסורים בו בכל התענוגים של רחיצה, סיכרני, לססנדול ותשמיש. אבל בסוף העמוד, במשנה פה הבאה, נראה שיש תעניות ציבור חמורות יותר, שכל החמישה עינויים אסורים. אז אומר רב כהנא, אומר רב, יחיד שקיבל עליו תענית,
אני לא יודע איזה תענית הוא קיבל. אולי הוא קיבל על עצמו את התענית החמורה, אסור בנעילת הסנדל, והוא עדין בכל העינויים. והבעל המוהר כאן אומר שצריך להתחיל את הצום מהערב. הרמב"ן לא מסכים. למה? חיישינן שמא תענית ציבור קיבל עליו. איך אליאב? אז מה הוא יעשה אם הוא יודע מראש שהוא רוצה לקבל על עצמו רק תענית קלושה? אמר רבי ברב שילה לימי אחי, למחר אהה לפניך בתענית יחיד. אומר לי רבונון לרב שישס, הוקו חזין אל רבונון, דמסיים ומסנאיו ואתו לבית תענית. כשגוזרים תענית, הם באים לבית התענית עם נעליים ברגליים, והם לא חוששים למה שאמרנו קודם. יקפת. ואמר לו, דיל ממך על נעמי אחול? זאת הייתה שיטתו של רב שישס. מה הם סברו כבר נראה. הבאי ורוב הם האלקים מסיים מהפנטה. הם לבשו נעליים בצורה משונה. היינו, רשי אומר, איש קריפית בהגאות וציונים מסבירים שזה נעל בלא חלק עליון, בלי האור העליון. בתור זאת כתוב שזה נעל בלי שוליים, בלי סוליה. מראה מר ומר זוטרה, מחלפה דימידה לשמאלה ודשמאלה לימינה, מחליפים את הצדדים של הנעליים. רבונו דבי רב אשי, נפקי כי הוא חיו, הם הלכו בנעליים כרגיל, למה סברי כי עוד לא אמר שמואל? אפילו כשכבר גוזרים צום בבובל, אף פעם אין תענית ציבור, היינו תענית חמורה בבובל, אלא תשעה באב. כמובן יום כיפור זה דאורייתא, אבל הכוונה אין תענית ציבור דרבונו, רק תשעה באב. אומר רב יהודה, אומר רב, לווה אדם תעניתו, הוא פורע. אדם יושב בצום, ופתאום הוא מרגיש שהוא לא יכול להמשיך. קשה לו מאוד. יכול לאכול, ולפרוע, ולצום יום אחר. כי אמרית הקמיל לשמואל אמר לי, וכי נדר קביל עלי. הוא הרי לא קיבל על עצמו לצום איזה יום. הוא קיבל על עצמו להתענות עכשיו, מה הוא קיבל? דולי סגי דולי משלם, מציאור הנפשי. קביל עלי. הוא קיבל על עצמו רק להצטער. אם מצי, מצייר נפשי. אם לא מצי, לא מצייר נפשי, ולא צריך להשלים. יקדם ראה ששמואל לא חולק, אלא מה? אומר רבי דו, אמר רבי דו, ואדם תעניתו הוא פורע. כי אמריצה כמי לשמואל אמר לי, פשיטה, לא יהיה, אלא נדר. נדר מלא באי, מלא מצי באי לשילומה, ומייזה למוחו ליום האחינה. כל נדר הוא לא יכול ללוות ולשלם מחר. רבי ישוע בריידה רבי די איקלה לבי רב אסי. אבדולי עגלה טילטה, עגל משובח. ופה אומר לי ליטו עם העמידי. רב אסי מבקש לו לטעום. עוד המחוש מבקש. אז זה סיבה חשובה. אמר לי בתענית יסיבנה. אומר לי ולא זפמה ולפרה. כך הלוואה. לא יסובה לומר לו, עוד אומר רבי יהודה, אמר רב, לווה אדם תעניתו פורע. אמר לו, מה שאני צם, תענית חלום הוא. היה לו באותו יום חלום לא טוב, ולכן הוא צם. ואומר רב, אבא מחסו, אמר רב חמא בר גורי, אומר רב, יפה תענית לחלום. כאש למאורת, כמו אש ששורפת את כל המאורת, ככה תענית מבטלת את החלק הלא טוב בחלום. ואמר רב חיסדה, בואי ביואי. ואומר רבי יוסף, אפילו בשבת, לכן הוא לא רצה ללוות את התענית. יש רישולים עכשיו שגורסים, מה הייתה קנטה? סוף סוף אם הוא צם בשבת, אז זה פגם בעקבות שבת? לייסיב תעניסי לתעניסי, יצום ביום ראשון, צום על זה שהוא צם בשבת. ותוספות כאן אומרים שאם יום ראשון זה ראש חודש, אז לא יצום, אלא יום אחר כך. אומרת המשנה, קראנו מקודם, שבהתחלה בי"ז חשוון היחידים מתענים שלוש תעניות. לא באו גשמים, גוזרים על הציבור שלוש תעניות, אבל חלשות. עכשיו עוברנו ולא נענו, בדין גוזרים ג' תעניות אחרות על הציבור, וזה תעניות חמורות כבר. אוכלים ושותים רק מבעוד יום, היינו הצום מתחיל מהערב, כמו תשעה באב. ואסורים במלוכו, ברחיצו, בסירו, בנינת הסנדול, בתשמיש המיתו. ונועלים את המחצות. עוברו אלו ונננו, בדין גוזרים עליהם עוד שבע, שזה בסך הכל שהם י"ג תעניות על הציבור, שלוש ושלוש ושבע. מה יותר חמורות השבע מהשלוש הקודמות, האמצעיות?
הרי אילו יתרות על הראשונות, הראשונות כאן הכוונה אמצעיות, שבאלו מטריעים, תוקעים בשופר, ובגמרא יש פירוש שגם אומרים ענינו, ונועלים את החנויות. בשני, מתין עם חשיכה. לקראת הערב, פותחים קצת את הדלת של החנות, כדי שאפשר יהיה לבוא לקנות אוכל. ובחמישים מותרים מפני כבוד השבת. הגמרא תבין, מה זה מותרים? האם מותרים כל היום, או מותרים לפתוח לגמרי? עברו אילו ולא נענו. ממעט, כבר אי אפשר להוסיף צומות, אבל ממעטים במסע ומתן, בבניין ובנטייה, באירוסין ובנישואין, ובשאלת שלום בן אדם לחברו, כי בני אדם הם נזופים למקום. היחידים, חוזרים ומתענים עד שיצא ניסן. יצא ניסן, ועכשיו ירדו גשמים? סימן כללה, שנאמר הלא הקציחית עם היום. אומרת הגמרא, משלי מקולו, יזבאו תאינו, רחיצה וסיחי וטש משמית, או לא רוצים שאדם יתענג. אבל מלוכו, למה אסור לעשות מלוכו? צער הוא, מה אכפת לך שהוא מצטער? אומר רב חיסדא, אומר רבי ירמיה בר אבא, אמר קרו, כתוב בפסוק, קדשו צום, קירו עצרה, יספו זקנים. זאת אומרת, משווים את זה לעצרת. מה העצרת? אסור בעשיית מלאכה? אף תענית אסור בעשיית מלאכה. שואלת הגמרא, האם העצרת, ממתי אסור לעשות מלאכה? מהערב, מאותה, אף תענית נעמה תגיד שאסור לעשות מלאכה מאותה? אמר רב זעירא, לדידי מפער שלי מנדר, רבי ירמיה בר אבא, אמר קרא, יספו זקנים. דום ידע אספת זקנים. מה אספת זקנים ביום? אף צום נעמה ביום. עוד מעט נסביר, שבכל צום, הזקנים היו מתאספים, ויושבים ומעיינים, מה קרה? שיש גזרה כזאת שאין גשם, איזה דבר בעיר צריך תיקון, וחוזרים בתשובה, אספת הזקנים עושים ביום, שאתה מראה ואם היא מתיירה, אולי אספת הזקנים תהיה מהצהריים, ורק מאז אסור במלוכו, אומר רב שאי שברי לרב אידי, מסייע לי לרב הונה, ואמר מצפרה כינופיה, איך עבד? אמר רבי, מצפרה עד פלגיל יוימה, יושבים הזקנים ומעיינים הן במילה דמוסה, בענייני העיר. מה קרה? מה צריך לתקן? מכאן ואילך, ריב עד היום, הרב היום, קרינן בספרו, בתורה, פרשת ויחל, והפתרת, דרשו השם בהימצאו. מכאן ואילך, באינן רחמה, אומרים סליחות, שנאמר, ויקומו על עומדם, ויקראו בספר תורת השם אלוקיהם, רביעית היום. ורביעית מתוודים ומשתחווים לשם אלוקם. שאתה מראה, איפוכנו? אולי הקריאת התורה והסליחות זה בחצי הראשון של היום, והאספת זקנים זה בחצי השני. עונה גמרא לא עושה כדעת, דכתי, ואליי יאספו כל חרד בדברי אלוקי ישראל על מעל הגולה. אז שמה שנשאו נשים נוכריות. הוא כתיב, ובמנחת הערב, קמתי מתעניתי והפרסה כפיי אל השם. רואים שזה היה בערב. אם כן, אסיפת הזקנים היא בחצי הראשון של היום.